אוקיי, אז שלום לכולם, אנחנו בפרק כ"ג בספר שמואל א', בחוג תנ"ך של קהילת הוד והדר. אתם רואים עכשיו את המפה פה? כן. אוקיי, אז יש לנו את המפה הזאת שנקראת נדודי דוד. נדודי דוד זה שם קצת ניטרלי, למישהו שבורח כי המלך מנסה להרוג אותו. כן, שאול מנסה להרוג את דוד, אז זה יותר כמו הבריחה של דוד מפני שאול. אני מזכיר לכולם שהוא התחיל את המסע שלו פה מגבעת בנימין, איפה שהוא מנגן בפני שאול, כן, ואז שאול זורק את החנית, מנסה לחסל אותו. משם הוא בורח לשמואל הנביא ברמה מספר 2, והוא אומר לו: שמואל, אתה לא תאמין, אבל שאול כבר מנסה לחסל אותי לא מעט זמן. שמואל אומר לו את מה שהוא אומר לו. משם דוד בורח לנוב, עיר הכהנים, ששם נמצא המשכן אחרי שהוא כבר לא נמצא בשילו. ומכאן הפעם הבאה שאנחנו שומעים זה שהוא בורח לגת, אוקיי? אבל הוא כנראה עוצר בדרך בבית לחם ולוקח את המשפחה שלו איתו, ומגת הוא בורח לאדולם, אוקיי? מאדולם שבוע שעבר ראינו שהוא בורח פה לקיר מואב, מעביר את ההורים שלו פה למלך מואב. מלך מואב מחזיר אותו ליהודה, וכן, ככה זה המסע חזרה, אוקיי? ואנחנו היום פוגשים את דוד ליד קהילה, קהילה בעין, ובאזור שם. Okay, ויגידו לדוד לאמור, הנה פלישתים נלחמים בקעילה, אוקיי? אומר פרופסור יהודה קייל, שיהודה, קעילה זו עיר בשפלת יהודה, שאנחנו קוראים עליה גם ביהושע, באזור הקרוב לארץ פלישתים, מקומה בחיר בית קילה, כ-11 קילומטר ממזרח לבית ג'וברין. Okay, אנחנו יודעים נכון שתמיד שומרים, הנה פה זה קהילה, אוקיי, בית ג'וברין זה באזור פה של אדולם, נכון? של לכיש, מרשע, תל מרשע, אוקיי? ואנחנו יודעים, נכון, שתמיד השמות הערביים משמרים את השם המקראי. ומה פלישתים עושים שם? והם השוסים את הגרנות. מה זה שוסים? הכוונה בוזזים, הם באים לקחת את התבואה של עם ישראל. ואנשי קהילה נמצאים לבד, אף אחד לא דואג להם. דרך אגב, אנחנו רואים שכל זה נמצא בטריטוריה של שבט יהודה. בסדר? זאת אומרת יכול להיות שאולי שאול פחות דואג לאנשי יהודה, אולי בגלל שהוא לא אוהב כל כך את משפחת דוד, שהיא משבט יהודה, אולי בגלל ששאול כל כך עסוק באובססיה של לרדוף אחרי דוד, הוא לא שם לב למה לבעיות הביטחוניות שקורות בתוך המדינה שלו, בתוך הטריטוריה שלו. ועכשיו קורה משהו מעניין. וישאל דוד באדוני לאמור, הלך והיקטי בפלישתים האלה, ויאמר אדוני אל דוד, לך והיקט בפלישתים והושעת את קהילה. אוקיי? קורה פה משהו מעניין. דוד שואל באדוני, איך הוא שואל באדוני? הוא שואל באורים והתומים. עוד מעט אנחנו נבין שהכהן הגדול, אביתר, ברח מנוב, הוא השריד היחידי מכל הכהנים ששאול טבח והרג, הוא השריד הפלטה,
והוא ברח ביחד עם האורים והתומים, החושן שעליו שואלים את אדוני, וזה נותן תשובות דרך זה, על ידי הזזת האותיות או איזשהו משהו כזה. והתשובה שהוא מקבל זה כן, לך תעזור לאנשי קהילה. אז אנחנו רואים פה איך דוד, בניגוד לשאול, חושב על עם ישראל ומבקש להציל את עמו בצרה, למרות שהוא בורח משאול. זאת בעוד שאול עסוק בענייניו האישיים בלבד, והוא לא חושב על שאר העם, כפי שאנחנו נראה בסוף הפרק, שפלישתים מנצלים את ההיעדרות של המלך, שעסוק במרדף האישי אחרי דוד, וכל פעם באים לתקוף את עם ישראל במקום כזה ואחר. אז בפסוק ג' קורה משהו אחר מעניין, ויאמרו אנשי דוד אליו, הנה אנחנו פה ביהודה יראים, ואף כי נלך קהילה אל מערכות פלישתים. אנשי דוד, יש איתו הרבה מאוד אנשים שאמרנו שהתאספו סביבו כדי לעזור לו, כדי לברוח מהמלך שאול, אולי גם אחריהם רודפים, כל מיני כזה, מה ש... נקרא אנשים בשוליים של החברה, שראינו שפעם שעברה התאספו סביב דוד 400 אנשים, וזה כאילו חבורה גדולה, זה הרבה מאוד לוחמים שנמצאים איתו, זה ממש כמו מיליציה, כן, ממש פלנגות, מיליציה, לא יודע איך קוראים לזה אז. אבל הם אומרים לו, תגיד, דוד, אתה השתגעת לגמרי? אנחנו פה ביהודה, יראים. ממי אנחנו יראים? משאול המלך. אנחנו מפחדים, הוא רודף אחרינו. יש, בכל מקום שאנחנו מסתובבים, יש מודעות wanted, wanted, דוד המלך וכל העוזרים שלו, כל הזה, יש תמונות כאלה שלהם עם פרס כספי, מי שיביא אותם לשאול המלך, כן, יקבל פרס, ומי שלא יביא, שאול יהרוג אותו, כמו שהוא הרג את כהני נוב. אז אנחנו מתחבאים, אתה רוצה שאנחנו נלך למלחמה בפלישתים? כאילו נפלת לגמרי על הראש. שני דברים אתה, אנחנו עסוקים בלהתחבא, ואתה רוצה גם שנוציא אותנו מהמחבוא, וגם שנסכן את עצמנו ונלך נגד הפלישתים, זה לא הגיוני. דוד מבין את המצוקה שלהם, אז מה הוא עושה? הוא הולך לשאול עוד פעם, ויוסף עוד דוד לשאול באדוני, ויענהו אדוני ויאמר, קום. רד קהילה כי אני נותן את פלישתים בידיך. אז הפעם אלוהים אומר לו, לא רק תלך תעשה את זה, אלא גם אל תדאג, אתה הולך לנצח. אוקיי? הכל בסדר. ודוד הולך עם חייליו והם מצייתים לו, וילך דוד ואנשיו קהילה, וילחם בפלישתים, וינהג את מקניהם, ויח בהם מכה גדולה, ויושע דוד את יושבי קהילה. אוקיי? זאת אומרת, מה שקורה עכשיו, שדוד באמת מצליח, והוא מציל את יושבי קהילה, וינהג את מקניהם, הכוונה היא שהוא לוקח את כל הצאן והבקר, לא של אנשי קהילה, אלא של הפלישתים. הפלישתים הרי באו לבזוז את הקציר של בני ישראל בקהילה, והם הביאו איתם שורים ופרות ועגלות והכל כדי לסחוב את זה. אז דוד לוקח כשלל את הבהמות של הפלישתים. ועכשיו יש לנו פסוק שכנראה לא מתאים פה, הוא צריך להיות קצת יותר מוקדם, אבל כתוב פה, ויהי בברוח אביתר בן אחימלך אל דוד קהילה, אפוד ירד בידו. אוקיי, פה המספר משום מה תוקע פה את הפסוק, זה לא כך ברור למה, אבל זה ברור שזה שייך לתחילת הסיפור. זאת אומרת, כשאחרי שכהני נוב נהרגו, ואביתר בורח לדוד ומספר לו, תשמע מה קרה לכל המשפחה שלי, כולם נרצחו על ידי שאול, אז הוא ברח ביחד עם האפוד. האפוד שבו שואלים באורים והתומים כדי להיות בקשר ישיר עם אלוהים, אוקיי? כמו הטלפון האדום שהיו מרימים ככה פעם, אז תמיד היו בדיחות כאלה שיש גם טלפון ישיר לאלוהים,
אז כן, גם אז היה טלפון ישיר לאלוהים, זה היה אפוד עם 12 השמות של השבטים והצבעים של האבנים, ו-if you knew how to dial, you would get an answer. לא כולם ידעו איך לחייג. ועכשיו הסיפור עובר לצד של שאול שרודף אחרי דוד, ויוגד לשאול קיבה דוד כעילה. ויאמר שאול, ניכר אותו אלוהים בידי, כי נסגר לבוא בעיר דלתיים ובריח. אוקיי? אז ניכר זה מלשון מחר. ואנחנו רואים את זה בעוד כמה מקומות בתנ״ך, אומר פרופסור קייל. אז שאול אומר, איזה יופי, אדוני מכר את דוד בידי, אוקיי? שאול חושב שאדוני נמצא איתו ושהוא מסגיר את דוד בידיו, הוא ממש באשליה, כי הוא אומר, הנה, דוד עכשיו נמצא בעיר קהילה, ועוד מעט יסגרו את העיר, בלילה סוגרים את העיר עם על כל הדלתות, השערים סוגרים, וסוגרים את זה עם בריח, אוקיי? אז הנה, אני תופס את דוד הלילה, שאול מאוד מאוד שמח. אוקיי? זה מאוד אירוני, כי דווקא האפוד שבו שואלים את אדוני נמצא בידיים של דוד ואביתר, ולא בידיים של שאול, שהוא המלך. ואז בפסוק ח' וישמע שאול את כל העם למלחמה לרדת קהילה לצור אל דוד ואל אנשיו. ושימו לב למה שקרה פה. במהלך השבועות והחודשים האחרונים שראינו ששאול נמצא באובססיה ורודף אחרי דוד, בהתחלה זה היה רק בראש שלו, אחרי זה הוא אמר את זה לעבדים שלו וליונתן, ואחרי זה הוא אמר את זה לעוזרים שלו ולכל האנשים שסביבו. עכשיו הוא כבר מרגיש חופשי להגיד לכל עם ישראל, תקשיבו, יש לנו אויב, והאויב הזה הוא מתוך הבית שלנו, והאויב הזה זה דוד הזה, אוקיי? וכל עם ישראל צריכים לתפוס אותו. הוא גם מסביר להם שהוא אויב, והוא גם מאיים עליהם, כמו שהוא הרג את כהני נוב, מי שלא יעזור לי עם דוד, יקרה לו מה שאני עשיתי לכהני נוב שעזרו לדוד וכולם ימותו. אוקיי? אז אנחנו יכולים לשער ששאול יורד למלחמה, לרדת קהילה, לצור אל דוד ואל אנשיו, הוא גם כנראה רוצה להשמיד את יושבי קהילה. כי כמו שהוא השמיד את יושבי נוב, עכשיו זה המטרה הבאה, דוד נמצא בקהילה, יאללה בוא נחסל את קהילה. וידע דוד כי עליו שאול מחריש הרעה, ויאמר אל אביתר הכהן, הגישה האפוד. ויאמר דוד, אדוני אלוהי ישראל, שמוע שמע עבדך, כי מבקש שאול לבוא אל קהילה, לשחט לעיר בעבורי. אוקיי, דוד לוקח את האפוד, הוא מבין עד כמה מסוכן המצב שלו, אבל הוא יודע עד כמה הוא מסכן את יושבי העיר קהילה, כי הוא יודע מה קרה לכהני נוב שנהרגו בגללו. הרי הוא לקח על זה אחריות בפעם שעברה, והוא אמר לאביתר, אני ידעתי ששאול עלול לעשות משהו כזה, לא ידעתי שאולי שזה יהיה טבח, שהוא יהרוג את כולם, אוקיי? אבל עכשיו אני מפחד שאותו דבר יקרה גם לקהילה. אז הוא עכשיו שואל את אדוני באפוד, היסגירוני בעלי קהילה בידו, הירד שאול כאשר שמע עבדך, אדוני אלוהי ישראל, הגד נא לעבדך, ויאמר אדוני, ירד. אוקיי? זאת אומרת, השאלה הראשונה שלו זה מה שאול הולך לעשות, האם הוא הולך לרדת ולבוא לתקוף את אנשי קהילה כדי להסגיר אותי, ואלוהים אומר לו כן, ירד. דוד שואל עוד שאלה, ויאמר דוד, היסגירו בעלי קהילה אותי ואת אנשי ביד שאול? ויאמר אדוני, יסגירו. יש פה שאלה כפולה, היא לא ברורה. חז"ל בתלמוד עשו מזה מטעמים. ויש פה הלכות שלמות לאיך שואלים באפוד, לא שואלים שתי שאלות ביחד,
מה הסדר הנכון לשאול. יש פה דיון שלם בתלמוד כדי לנסות לפרש למה יש פה שתי שאלות. אבל, וכמו, כן, הרבה מאוד פרשנים התעסקו בעניין הזה. אבל לי נראה שחסר משהו ממה שדוד שואל את האורים והתומים. נראה לי שבפעם הראשונה הוא שואל, האם ירד שאול להשחית את כל העיר בעבורי? כלומר, האם בגללי יפגע שאול בכל העיר? ולאחר שאדוני אומר לו שאול ירד, כלומר הוא יפגע בכל העיר, אז הוא מבין שעכשיו הוא צריך לשאול האם אנשי קהילה יסגירו אותו או יגנו עליו, למרות שהוא הציל אותם מפלישתים. למה? כי הם מפחדים בכל זאת משאול שעלול לנקום בהם. ואז כשאדוני אומר לו שהם יסגירו, אז דוד מבין שעליו לברוח גם כדי לא לפגוע באנשי קהילה, וגם אם הוא יישאר שם, אז זה יביא להסגרתו. כן, אפשר, אלן? אפשר, אתה השתמשת במטאפורה של הטלפון נשאר לאדוני. אז איך העם מקבל את זה? זאת אומרת, מה הקומיוניקיישן אז? זאת אומרת, למה להאמין לדוד, ולמה לא להאמין לשאול, או ההפך? זאת אומרת, איך יודעים שאביתר יש לו את האפוד הנכון? ולא שאול, זאת אומרת איך עושים את זה עם העם, אם זאת אומרת לקבל את התמיכה, למה דוד קיבל את התמיכה של העם ולא שאול? זאת אומרת איזה גורמים שחקו כאן? אז אולי שאלה מאוד טובה, אבל אני חושב בסופו של דבר יש לנו מצב שהאפוד במובן מסוים לא נמצא בידיים הנכונות. האפוד צריך להיות בידיים של המלך. אם הכל עובד בסדר והממשלה עובדת כמו שצריך, אז הכהן הגדול יש לו את האפוד, המלך עושה את דבר השם, ואז הם ביחד מסונכנים. ככה זה היה עד עכשיו. אבל מכיוון ששאול השתגע לגמרי, הרג את כל הכהנים, אז היחיד שיש לו את האפוד ויכול לשאול באפוד, לא מוכן בכלל להתקרב לשאול. אבל העם לא מבין את המצב המוזר שנוצר פה. העם במובן מסוים עושה את מה שהמלך אומר לו. גם האפוד לא מנבא את העתיד, האפוד אומר מה ה-state of mind של שאול, מה הוא חושב עכשיו, זאת אומרת, הוא לא אומר לו זה מה שיקרה ואתה לא יכול לשנות את העתיד, זה מה שקורה עכשיו, דוד בראש שלו מתכוון, סליחה, שאול בראש שלו מתכוון לפגוע בך, לכן כדאי לך לברוח כי אנשי קהילה לא יעזרו לך, זה כל מה שהאפוד אומר לו. עכשיו דוד צריך להחליט האם הוא משנה את הגורה, את ה, מה שה, מה שהולך לקרות על ידי זה שהוא יברח. אבל זה לא מובטח שזה יקרה, זה לא כזה כמו קריסטל בול כזה שאתה מסתכל. אבל מי אמר את זה לדוד? כנראה מה זה בחלום או מה? האפוד, האורים והתומים. כן, אבל זה מג'יק. אבל מישהו אמר את זה, זה כנראה האפוד, מה שאומרים שכנראה היו, או האותיות זזו על האפוד, והם הסתדרו בצורה כזאת שהיית מבין מה שאתה צריך להבין, וכנראה שהכהן היה מפרש את זה. אז זהו, איזה אימון בכהנים, אם כן. כן, נראה לי שרק הכהן יכול באמת לפענח את זה. זה כאילו איזה מין וויג'י בורד, אם אתה... כן, משהו כזה. זהו. טוב, ואולי זאת הסיבה שיש כל הדיון בחזל, כדי, זאת אומרת, אולי הם חיפשו איזושהי תשובה. זאת אומרת... הם רצו לנטרל את זה קצת, את הקסמים האלה, הם לא רצו שאנחנו נאמין... כן, כי זה קסמים, זה העניין, בדיוק. כן, נכון, נכון, נראה לי שזה, אבל אנחנו נדבר עוד על האפוד, כי זה מופיע עוד הרבה פעמים בסיפורים של דוד והמלחמות. מי שמחזיק את האפוד זה אביתר, אני מבינה, נכון?
כן, אביתר הוא הכהן, הוא זה שהאפוד צריך לשבת עליו. כן, עכשיו אביתר הוא חלק מקהילה. לא, אביתר הוא הכהן הגדול, אחרי ששאול רצח את אבא שלו. אני שואלת האם הוא יושב בקהילה. לא, הוא ביחד עם דוד, הוא ברח לדוד ועכשיו דוד מגן עליו. זאת אומרת, הוא ימשיך לברוח עם דוד, הוא לא חלק מקהילה והוא לא אמור לפחד משאול. הוא מאוד מפחד משאול, כי שאול הרג את כל המשפחה שלו. כן, אבל דוד מגן עליו. ונוצר מצב, נוצר מצב אבסורד שהכהן הגדול, שחייב להיות ליד המלך, כן, ולשרת אותו ביד. בעצם מתעלם ממנו עכשיו. כן, אז בדיוק. אז שאול כאילו נמצא בלי הכהן הגדול, זה מצב מאוד אנומלי, מאוד מאוד לא ברור מה שקורה בממלכה בצורה הזאת. כן, זה... להבדיל זה נגיד שהיועץ המשפטי לא יהיה ביחד עם ראש הממשלה, אם אפשר לדמיין כזה מצב, כן? אז כאילו יש פה איזשהו הרשויות כאילו לא מתפקדות, לא מדברות. ועכשיו כשדוד מבין שהולכים להסגיר אותו והוא בסכנת חיים, אז בפסוק י"ג, ויקום דוד ואנשיו כ-600 איש, שימו לב, לפני שני פרקים אמרנו שיש לו 400 איש, עוד 200 אנשים הצטרפו לדוד בתקופה האחרונה, he's very popular, אוקיי? ויצאו מקהילה, ויתהלכו באשר התהלכו, ולשאול הוגד כי נמלט דוד מקהילה, ויחדל לצאת. אוקיי? אז... שאול מחליט בסוף לא לתקוף את קהילה, כי דוד ואנשיו בורחים משם, והוא משנה כיוון. אוקיי? וישב דוד במדבר במצדות, אוקיי? מצדות, אומרים הפרשנים, זה הרי שולחן, הרים שהם שטוחים, אוקיי? יש להם משטח ישר וקירות תלולים מאוד חדים, והם מצויים במדבריות יהודה, וישב בהר במדבר זיף. מדבר זיף זה אזור של תל זיף, 7 קילומטר דרום מזרח לחברון. אוקיי, פה יש לנו את חברון. סליחה? ויבקשהו שאול. כתוב פה, כאילו הוא ממשיך לרדוף אחריו. כן, כן, הוא כל הזמן רודף אחריו. מקהילה, פה, אוקיי, עכשיו הוא בורח פה במספר 15. סליחה, 10, אוקיי? הוא בורח פה לזיף, זה נקרא מדבר זיף. מדבר יהודה מחולק לכל מיני תתי מדבריות. ויבקשהו שאול כל הימים, ולא נתנו אלוהים בידו. הוא עובר ממערה למערה, ממצדה למצדה, ודרך אגב, מצדה, נכון? מצדה גם זה סוג של פלטו, מצדה של ימינו, נכון? זה, זה, זה סוג של פלטו כזה על הר, על גובה של הר, אוקיי? עם קירות תלולים, נכון? מצדה זו דוגמה מאוד טובה. והוא לא מצליח למצוא אותו. ויער דוד כי יצא שאול לבקש את נפשו ודוד במדבר זיף בחורשה. ויקם יונתן בן שאול, חזרנו עכשיו ליונתן, וילך אל דוד חורשה ויחזק את ידו באלוהים. אוקיי? אז פה, זה האזור, כנראה של זיף, יש פה איזשהו מקום שנקרא חורשה, או שהכוונה היא לחורשה, חורשת יער קטנה, כן, כן, מיני פורס כזה, או שיש כאלה שאומרים שזה חירבת חריסה, חורשה. שזה 3 קילומטר מדרום לתל זיף, עד היום יש כנראה את החיר בית חריסה הזאת, אוקיי? ולמה יונתן מגיע? הוא בא לחזק את ידיו, ויאמר אליו יונתן, אל תירא, כי לא תמצאך יד שאול אבי, ואתה תמלוך על ישראל, ואנוכי יהיה לך למשנה, וגם שאול אבי יודע כן. ויחרטו שניהם ברית לפני אדוני, וישב דוד בחורשה, ויונתן הלך לביתו. כמו שהיה לנו לפני כמה פרקים, שיונתן ודוד קורטים ברית,
מתחבקים, נשבעים אחד לשני, שהם ישמרו אחד על השני תמיד, יונתן ממשיך לקיים את הברית, ומצפה שגם דוד יעשה את אותו דבר. יונתן מבין שאולי פוליטית שהקלפים הולכים יותר ויותר לכיוון של דוד, והוא רוצה לוודא שהברית שהם עשו עדיין תהיה במקום, גם כשדוד ינצח את אבא שלו שאול. ואנחנו רואים שיונתן ממש עושה את בלתי יאמן, הוא מעודד את האויב של אבא שלו, במובן מסוים גם את האויב שלו, כי אם דוד הוא נגד שאול, אז הוא גם נגד הבנים של שאול. אבל יונתן לא אכפת לו מהדברים, מהפוליטיקה הזאת, כי הוא אוהב את דוד והוא מאמין שדוד צודק. וגם יונתן במובן מסוים מגלה לנו מה תפיסת המלוכה של המקרא, כפי שגם אלוהים אומר אותה פעם אחר פעם, לאף מלך לא מובטח שלטון אם הוא לא הולך בדרכי השם. שלטון מלוכה יכול לעבור משושלת אחת, שושלת שאול, לשושלת שנייה, שושלת דוד, אם אדוני רוצה בכך. וזאת בניגוד כמובן לתפיסה הקדומה של המזרח התיכון, של המזרח הקדום, שהמלך הוא האלוהים בעצמו, ואי אפשר להסיר מלך רק בגלל שהוא לא מתנהג בצורה מוסרית או ראויה. התפיסה המהפכנית הזאת היא לדעתי איזושהי בסיס לדמוקרטיה של ימינו, שמלך לא חייב להישאר אם הוא מושחת ולא טוב ועושה רע לעם. ופסוק י"ט, ויעלו זיפים אל שאול הגבעתה לאמור, הלא דוד מסתתר עמנו במצדות בחורשה בגבעת החכילה אשר מימין הישימון, ואתה לכל אבת נפשך המלך לרדת, רד ולנו הסגירו ביד המלך. ויאמר שאול, ברוכים אתם לאדוני כי חמלתם עליי. אוקיי, מה שקורה פה שאנשי זיפים מפחדים מאוד מזה שדוד מסתובב באזור שלהם. והם יודעים ששאול, הנקמה של שאול קשה מאוד, ולכן הם ביוזמתם שולחים שליחים לשאול, הם הולכים אליו לגבעה בבנימין, גבעת שאול, והם אומרים לו, תשמע, דוד מסתתר באיתנו, בוא מהר, תתפוס אותו, אוקיי? ושאול אומר להם, אני מברך אתכם כי חמלתם עליי. מה זה חמלתם עליי? זה לא יאמן המצב הנפשי של שאול, ה-state of mind שלו, גורם לו לומר, אתם מרחמים עליי, אתם נותנים את האויב שלי בידיי. ככה גם בפסוק הבא הוא אומר, לכו נא, אחינו עוד, הודעו וראו את מקומו אשר תהיה רגלו, מי ראה הוא שם, כי אמר אליי, ערום יערים הוא. תיזהרו, דוד הזה ערום מאוד, לא תאמינו איזה בעיות הוא עושה, הוא לא נותן שיתפסו אותו, למרות שאני מנסה לתפוס אותו כבר הרבה מאוד זמן, אוקיי, תתפסו לי אתם אותו, או תבדקו כל הזמן איפה הוא, וראו, הודעו מכל המחבואים אשר התחבא שם, ושבתם עליי אל נכון, והלכתי איתכם, והיה אם ישנו בארץ, וחיפשתי אותו בכל אלפי יהודה. אוקיי, זאת אומרת, הוא אומר, תעזרו לי למצוא את דוד, הוא כל כך נועש שאול, ויקומו וילכו זיפה לפני שאול, ודוד ואנשיו במדבר מעון בערבה אל ימין הישימון. אוקיי? גם מעון, זה היום נקרא תל מעיין, זה 12 קילומטר מדרום לחברון, וכ-7 קילומטרים מדרום לזיף, וימין השימון זה מדרום לאזור השממה. אוקיי? נראה את זה גם פה, אז הנה כרמל ומעון, פה במספר 14, בפרק הבא נקרא על סיפור אביגיל ונבל הכרמלי, שקורה גם כן פה באזור של מעון וכרמל, אבל פה כרגע דוד נמצא באזור הזה. וילך שאול ואנשיו לבקש, ויגידו לדוד וירד הסלע וישב במדבר מעון, וישמע שאול וירדוף אחרי דוד מדבר מעון, עכשיו הוא רודף אחריו בכל מדבר מעון, וילך שאול מצד ההר מזה, ודוד ואנשיו מצד ההר מזה, ויהי דוד נחפז ללכת מפני שאול,
ושאול ואנשיו עותרים אל דוד ועל אנשיו לתופסם. סוף סוף מצליח שאול להגיע לדוד. דוד נחפז, הוא הולך מהר מדי, הוא כבר מבולבל, אולי הוא עייף מכל הבריחה הזאת. שאול מפעיל את כל אנשי זיף, זה אנשי המדבר, הם מכירים טוב מאוד את השטח. הם אומרים לשאול, בוא מפה, בוא מפה, בוא מפה, הנה, סוגרים על שאול, ואנשיו עותרים ממש ממש, אנחנו יכולים להרגיש איך דוד נמצא בעוד רגע קט בידיים של שאול, שכבר חודשים, חודשים, אם לא שנים, מנסה לתפוס אותו. ואז בפסוק כ"ז, ומלאך בא אל שאול לאמור, מהרב אליך, כי פשטו פלישתים על הארץ. וואו, לא יאמן. Out of the blue, מגיע רגע אחד לפני שתופסים את דוד, מגיע מלאך שליח. מלאך, הכוונה פה לא מלאך מהשמיים. למרות שזה קצת מזכיר לנו את הסיפור של אברהם על הר המוריה שמקריב את יצחק, ואז כן יורד מלאך אדוני מן השמיים ואומר לו, אל תשלח ידך אל הנער, אוקיי? אז יש לנו פה גם כן מלאך שפתאום מופיע, ואומר לשאול, וואו, לא תאמין, שאול, הפלישתים פשטו על כל הארץ, we're under attack, את חייב לעשות משהו, אתה עסוק פה כל היום וכל הלילה, ולתפוס את דוד, אבל הממלכה שלך מתמוטטת. אנחנו בבעיות מאוד מאוד רציניות. כנראה שיש פה איזושהי השגחה אלוהית, זה לא סתם מקרה שהמלאך בא בדיוק ברגע הזה ומציל את דוד, אבל זה כזה סוג כזה של wake-up call גם לשאול. אל תשכח שאתה בסופו של דבר מלך, יש לך תפקיד, אתה לא יכול רק להתעסק בלרדוף אחרי האנשים שמעצבנים אותך. וישוב שאול מרדוף אחרי דוד, וילך לקראת פלישתים. סוף סוף שאול מבין שהוא צריך להתעסק בענייני המלכה. על כן קראו למקום ההוא סלע המחלקות. זה מעניין, זאת אומרת, זה לא סתם המקום הזה, אלא קיבל שם. השם הזה שבו שאול מחליט לעזוב את הרדיפה אחרי דוד, למרות שהוא כמעט תפס אותו. אוקיי? ולחזור להתעסק בענייני הממלכה ולהגן על העם מפני המלחמה שמתחילה עם הפלישתים, קיבל שם מיוחד, סלע המחלקות. רש"י אומר על הדבר הזה, שהיה ליבו של שאול חלוק לשתי דעות, אם לשוב להציל את ארצו מיד פלישים, או לרדוף ולתפוס את דוד, כן תרגמו יונתן, זאת אומרת, כבר בתקופה העתיקה של יונתן בן עוזיאל, שכותב את התרגום בתקופת חז"ל, או אפילו לפני זה, בתקופת בית שני, כבר אז אמרו ששאול קרוע פסיכולוגית פה בין הרצון לתפוס את האויב הכי גדול שלו, לבין לטפל בצרכי המדינה, ובאמת לטפל במלחמה אמיתית. אנחנו רואים פה מאבק בתוך הלב של שאול, הלב שלו נחלק לשניים, ובגלל זה המקום הזה קיבל שם מיוחד. ויעל דוד משם, וישב במצדות עין גדי. אוקיי, אז עכשיו, דוד לא, זה יותר נכון להגיד וירד. אוקיי, זה לא הגיוני שהוא, כן, הוא הולך פה לאזור של עין גדי, אוקיי, האזור הזה פה של עין גדי זה לרדת. אבל הוא כנראה עולה מתוך המקום שהוא מתחבא בו, ואז יורד לעין גדי. זה הכוונה של הכתוב פה. עכשיו, אנחנו גם יכולים קצת להבין את הראש של שאול, שמסביר לכל עם ישראל שאולי דוד הוא כן סוג של אויב. כי אמרנו את זה גם פעם שעברה, דוד הולך למלך מואב, הוא הולך גם לגת מלך פלישתים, אפשר לחשוד בדוד שהוא מנסה לעשות בריתות עם האויבים של עם ישראל. הרי אם אתה איש צבא, הולך עם 400-600 חיילים לארץ אחרת, ועושה איתם ברית, זה נשמע מאוד חשוד. אוקיי? זאת אומרת, יכול להיות שגם התנך אולי
המספר של הסיפור לא מספר את כל מה שבאמת דוד עשה. ומהצד של שאול אפשר אולי כן להבין למה הוא חושד כל הזמן בדוד. מכל מקום בוא נראה פה קצת תמונות. זו חיל בית קילה, פה כנראה הייתה העיר קילה, אוקיי? וזה מקום מאוד גבוה כמו שאנחנו רואים. פה יש ציור מאוד יפה של מיכל בן חמו באתר של 929, שאנחנו ממש רואים פה מאוד יפה את הכהן עם האפוד, אנחנו רואים פה את שאול עם אנשיו, דם פה מאחוריהם, רודפים אחרי דוד, דוד לא יודע, כן, הנה הוא עומד פה מול דלתות העיר, האם אנשי קהילה היו איתו, נגדו, בעדו, ציור ממש חמוד. אז זהו לשאול.